אני דרור זילקה, בן 25, סטודנט לתואר ראשון בכלכלה וניהול במסלול האקדמי המכללה למינהל. בחרתי להתמחות בבית ההשקעות אלטשולר שחם, שהוא אחד מחמשת בתי ההשקעות המובילים בישראל. במסגרת ההתמחות באלטשולר שחם יצא לי להכיר את כלל המחלקות שיש בבית ההשקעות. בכל שבוע נפגשתי עם מנהל מחלקה אחרת וראיתי על מה הוא אחראי, ואת העבודה המקצועית מהמחלקה עצמה. יש קשר בין מה שאני לומד בבית ספר לכלכלה למה שאני עושה בבית ההשקעות אלטשולר שחם. למשל, הקורס ניתוח ניירות ערך שאני לומד השנה, אני רואה תצלום של בוקי, מניות ואגחים, וכשאני נכנס לחדר המסחר בבית ההשקעות, אני רואה חזקאות מתבצעות בפועל. החוויה הכי מעניינת שהייתה לי עד עכשיו היא כניסה לוועידת השקעות עם גלעד אלטשולר ומחלקת המחקר. בוועידה דיברנו על אסטרטגיית ההשקעות של הבית. עוד חוויה שהייתה לי היא לשמוע סקירת מקרו מאנליסטים של בנק ההשקעות JP Morgan, שהוא הבנק הכי גדול בארצות הברית. בעקבות ההתמחות בבית ההשקעות הבנתי את האחריות הגדולה שיש בניהול כספים של לקוחות פרטיים וגופים ציבוריים, אם זה בניהול תיקים או בפנסיה או בקרנות נאמנות. סביבת העבודה באלטשולר שחם היא מאוד נעימה. אין יותר מדי רשמיות בין העובדים למנהלים, כולם פה מרגישים בנוח לדבר עם כולם, ועוד משהו שאני ממש אוהב, שהחברה פה אוהבת לעשות ספורט, ואני מת על ספורט. הטיפ שאני יכול לתת לסטודנט שבאמת רוצה להצליח בשוק ההון, זה להתחיל לעבוד כבר במהלך התואר, ועדיף כמה שיותר מוקדם. טיפ נוסף שאני יכול לתת זה להעמיק את הידע ממקורות אחרים, כמו אתרים, כמו ספרים, מלבד מה שאנחנו מקבלים באקדמיה. בעוד 10 שנים אני רואה את עצמי בתפקיד ניהולי משפיע על הכלכלה הישראלית. אין ספק שהכלים שקיבלתי פה באלטשולר שחם יעזרו לי להגיע לשם.